אז שלום חברים, אנחנו בתרגיל מספר 4 בפרק המילולי הראשון של מועד דצמבר 21. יש לנו כאן את צמד המילים, מתפרסם ואנונימית. אז מה אנחנו יכולים להגיד על מישהו שהתפרסם? הוא בעצם איבד מהאנונימיות שלו. בואו ניגש לתשובות ונראה מה מתאים לנו. אז האם התפקח? הוא בעצם איבד מהצלילות שלו? שימו לב, לא. אוקיי? אם התפקחתי, נהייתי יותר צלול, לא איבדתי מהצלילות שלי, אלא דווקא הרווחתי צלילות. ולכן אחד נפסל. שתיים, התלבט, זה בעצם איבד מההחלטיות שלו? לא. התלבט זה בעצם נהג בחוסר החלטיות. ולכן שתיים יפסה. שלוש, התנגד, זה איבד מההסכמה שלו, גם כאן לא נשמע הגיוני, בעצם התנגד זה הביע אי הסכמה. וארבע, שימו לב, התרפא, זה בעצם איבד מהמחלה שלו, נכון? הוא נהיה בריא, ולכן הוא איבד או מאבד לאט לאט את המחלה שלו, לכן ארבע היא התשובה הנכונה.